שלום וברכה לכל הצופים בארץ ובעולם, כאן די-ג'יי גד ראובן. גם אני משתתף יחד עם הארגון בחגבי הסלע בברכתו של הרב הגאון המקובל הרב דוב קוק מטבריה שליטה במבצע קדושים תהיו. אחים יקרים, עקב המצב השורר בארץ ישראל, קבלו על עצמכם קבלה לקירוב הגאולה ברחמים, ציצית, תפילין, כיבוד אביהם, שבת, טהרת המשפחה. אני כאן מקדיש לכם שיר שמח, רבותיי. השיר הזה מוקדש לכל מי שנכנס בקישור במסך. יהי רצון שנזכה לגאולה ברחמים, מוריי ורבותיי. היופי העומק והמתיקות היראה והתורה האהבה והשמחה הדבקות והקדושה להגיד בכל יום חסדך התורה והמצוות הניסים והנפלאות